אמן. ברוך הבא לשם אלוני. יש לנו צדק, יש לנו צדק. ברור. אנחנו נזכור לטוב, שיקרה מהרה בימינו אמן. אמן. איזה חתיך, יאללה. כן, אפשר לזוז. שאלה עשה לנו סצנה. את בטוח לא הרגשת, עינת. איפה בן? הוא רצח פה את כל זהו, זהו? זה בשלבים. לא, זה לא צריך להיות בשלבים. לא, זה אחד וזהו, כן. אחד וזהו. כן. לא, הוא לא צריך לזכות כמו. אמן. אמן. זה הרגע שהוא הבין לאיזה כוכב הוא בא. שיט, פאק, אכלנו אותה. ברוך אתה אדוני, שורת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל. תגל לאישה בפרי בטנה, כאמור, אשמח אביה, אביך ואימך, ותגל יולדתך, ונאמר, ואעבור עלייך, ואראה את מתנוססת ודמעת, ואומר לך, ודמעי, ואומר לך, ודמעי, ונאמר, איך לעולם בריתו, ולא תובע לאלף
דור, אשר קראת את אברהם שבועתו יצחק, ועמדן יעקב לחוק, ישראל ברית עולם. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. זה הקטר שגב מאיר. שגב מאיר. זה הקטר. אלוהים יגדלו. שם שנכנסנו לברית, כך נתכנס לתורה, ולחופה, ולמעשים טובים. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אמן. אני אושרת הקדימה. מלא, מלא לנשים. שיר מעלות שיכול לראה אדוני הולך בדרכיו. יגיע כפי השופן, אשרי מזכולה. אשתך תהיה בפוריה, תהיה בניך. בניך שתראה בפיל. תביא בשולחניך, הנה כחני בורח גבר, יראה אדוני, ברכה מהמציאות, אין טוב שלם כל מחייך. וראה בנים לבניך, שלום ומסתאר, מי אומר קדיש? קדיש יש על המה. מתגדל ומתגדל שמרבה. אמן. לאלמה דברך ראותה ומנת ופותר עצמך ותכנה וקרא משחק. אמן. חי יכול ובבקור חיילי כל בית ישראל בעגונה ומקרא ומרוא אמן. אמן. אמן.